למה? מי שמבין מה חשיבות הזמן יבזבז את הזמן. נתתי דוגמה בהרצאה הקודמת שלי הלילה, זה המשל המפורסם שעלה לי פעם בראש בסייעתא דשמיא. המצאתי סיפור, אבל הסיפור הזה זה כל כך אמת שאין עליו בכלל ספק. אדם עבד 50 שנה, חסך 100 מיליון דולר. יום לפני שהוא עומד למות, יש לו מחלה, הרופאים אמרו נואש. בא אליו איזה רופא סיני, מציע לו תרופה. אומר לו, אני רוצה להגיד לך כמה דברים, ידידי היהודי. בדקתי עליך טוב טוב, אני יודע שבחמישים שנה האחרונות שאתה עובד, חסכת 100 מיליון דולר קש בבנק בשוויץ. אני מוכן לתת לך את התרופה הזאת ואתה קם בריא תוך שעה. אין לך סרטן, נגמר. אומר היהודי, אוח, באת לי משמיים, תודה, תביא. אומר לו, מה, אתה באמת כזה טיפש? מה רשבת, אני אתן לך חיים בחינם? אומר לו היהודי, אז מה אתה רוצה? אומר לו, תחתום פה, תחתום פה, תחתום פה, תחתום, מוציא לו 100 ניירות. העורך דין קפץ מהארון, מחתים אותו, מצלם אותו, טביעת אצבע, הכל 100%, כבטאות שלא יהיה טעויות. על מה אני חותם? 99 מיליון מהחיסכון שלך הולך לי לחשבון, אבל אני נדיב איתך. אני משאיר לך מיליון, אתה בן 70, לא מספיק לך בשביל לאכול ולשתות, אל תדאג. מה אתם אומרים? הוא ימות או שייתן לו? בטוח שייתן לו, אף אחד לא רוצה למות. פעם אחת, אם אתם רוצים לדעת מה זה חיים, תלכו לביקור במנהטן בבית חולים ביורק אבניו, באפטאון, יורק. שם זה המומחים למחלה הארורה הזאת. תראו איך אנשים שוכבים שם באיזה מצב, הזקן נשר, שערות נשרו, קימו, הגוף שלהם כמו ניצולי שואה הם נראים. כל אחד ככה בזווית, וזה, אתה רואה אנשים שזה היה מנכ"ל בנק, זה היה מנהל חברה, זה היה פרופסור, זה היה ככה, זאת הייתה דוגמנית, זה כל אחד, זה בן של זה, זה בן של המיליארדר הזה, זה אשתו של המיליונר הזה, זה כוכב רוק, כל המפורסמים למיניהם שוכבים שם ככה, מיואשים מהחיים. אז תבין מה זה חיים. אז אתה ברגע מבין, וואו, תראה איך אני מזלזל בחיים שלי. אז כשאדם רואה מה הוא עומד להפסיד, פתאום מתעורר, וואו, תראה מה יש לי. עכשיו אתה לוקח את זה כמובן מאליו. התרגלת לחיות, ללכת, לבעוט, לשיר, לאכול, לקרוא, להבין, לנוח. חיים. מה המצב, משה? חיים, נושמים, סוחבים, מבלים. כן? כל מילה יש לה משמעות, זה לא צחוק. בקיצור, היהודי אומר לו, אוקיי, אני חותם. חתם, חתם, חתם. הסיני הזה אומר לו, תשמע, אני רוצה, לא רוצה לאכזב אותך, אבל תדע שכל המרכיבים של התרופה אפילו קוורטר לא עלו לי, אפילו לא דולר. אני בדולר מציל לך את החיים, הנה, כך. שגמר היהודי וקם, יש לו ערובה כמה זמן הוא יחיה? אולי יחיה יום, אולי יחיה שבוע, אולי יחיה 10 שנים. הוא בן 70 כבר, מה הסטטיסטיקה מראה? מקסימום 5 שנים הוא ימות, לא? זה הסטטיסטיקה, כן? יש אברג', יש ממוצע. אני שואל שאלה עכשיו. בואו נראה אם יש לכם תשובה. אם בן אדם עבד 50 שנה, טרח, נסיעות, עבודה, פגישות, טלפונים, עצבים, עוגמת נפש, מתהפך במיטה בלילות, מריבות עם אשתו, עזב את הבית, אין לו סבלנות למצב שלו עם הילדים, בתי משפט, מס הכנסה, כל כך הרבה עמל, חסך 100 מיליון. בסוף בשביל לחיות עוד יום, אולי שבוע, לא משנה, זמן קצר, הוא כבר בן 70, מה הוא כבר יספיק, כן? הוא מוכן לתת 50 שנה עם אפשרות לקנות עוד יום אחד של חיים. מה רואים? שכל החיים שלך היה בלוף. איזה אדם יעשה כזו עסקה טיפשית? ייתן 50 שנה בשביל לקנות עוד יום, עוד שבוע, עוד שנה? מה? אתה מכיר מישהו שמשקיע 50 מיליון כדי להרוויח מיליון? הוא נותן 50 שנה בשביל לקבל עוד שנה? מה אתה רואה מפה? שה-50 שנה שלו לא שווים כלום, שום דבר. אבל אם היית בא לתלמיד חכם שלמד 50 שנה תורה בלי הפסקה מהבוקר עד הערב, ואומר לו, אני מוכן לתת לך עוד שנה חיים, גרנטי,
תחתום לי שאתה מוכר לי את ה-50 שנה תורה. לא יהיה אחד ולא יקום אחד כזה שיסכים לכזו עסקה. אילו השתגעת, הצעת מדעתך, אני אתן 50 מיליון, קבל מיליון? זה אתה, טיפש, כי החיים שלך במילא לא שווים כלום. אז מה אכפתך לתת את ה-50 שנה? כל החיים שלך רצת אחרי מה? בשביל לקנות עוד יום אחד של חיים. אז למה שיש לך חיים, אתה לא עושה איתם כלום? עכשיו יש לך את היום הזה בחינם, לא צריך 50 שנה לתרום בשביל לקנות יום. היום יש לך יום, מחר בעזרת השם יהיה לך 24 שעות, מה תעשה בהם? כדורגל, יושן, פצח גרעינים, 3 שעות אוכל, קורא עיתון, שירותים, עוד פעם מטייל, לוקח את הכלב, רב עם אשתו, הולך לעבודה, חוזר, עוד פעם ארוחת ערב, נגמר היום. זה החיים שלו. מה השגת היום? בוא נשים אותך על המשקל. כמה תורה למדת? לא היה זמן היום, הרב, לחץ, קשה בעבודה, הביזנס לא דופק. כמה תהילים קראת? מה התהילים? אני לא זוכר בפעם האחרונה, תביא לי תהילים, אני פותח את זה הפוך. לא זוכר איך זה נראה. כמה מצוות עשית היום? על מה אתה מתכוון? תפילין? ציצית? טוב, זה עשיתי בבוקר, ברוך השם בבית, 2 דקות לפני שיצאתי. את התפילין כבר ברכבת הורדתי בדרך. כמה חסדים עשית? כמה אנשים הצלת ממוות? כמה דיסקים חילקת? כמה יהודים הזמנת לשיעור? מה עשית היום? כמה תורה לימדת את הילדים שלך? כמה התבוננת בבריאה, בעולם, לראות מה זה הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה פה? כלום. כמו בעל חיים. בעל חיים הולך על 2, כמו שימפנזה. מישהו פה יכול לערער על מילה, מה שאני אומר, מילה. לא משפט, מילה. שיהיה בבקשה עד רבה. זה לא אני, זה אני הכל קורא לכם הספרים, אני רק מחבר את זה ביחד. לא ממציא כלום, או איזה גאון שממציא כל מיני פילוסופיות. הכל מבוסס על חז"ל, כל מה שאמרתי פה. תאמינו לי, הם היו הפסיכולוגים הכי גדולים שהיו ויהיו אי פעם. אתה יודע למה? מי שמושלם בידע אלוקי, חוץ מזה שהוא גאון ויש לו המון ידע, שזה באופן טבעי עושה אותו אדם מעל הממוצע, יש לו משהו שנקרא סייעתא דשמיא, סיוע משמיים.